שלום לכולם, שוב איתכם בוריס מדניקוב, ואנחנו ממשיכים היום באתר הבנייה שלנו, והיום נראה לכם איך אנחנו עושים את היציקת בטון לתוך הקירות האלה של הבייסמנט שלנו, וגם לתוך הקירות הנמוכים יותר פה של החצר האחורית. אז ככה, אתם רואים עכשיו שיש שם את המשאבה הגדולה, ובעצם המשאית שופכת את הבטון לתוכה, לתוך המשאבה. היא מספקת, המשאבה מספקת את הבטון לחבר'ה שהולכים מסביב לבייסמנט שלנו ויוצקים את הבטון לתוך הקירות. אז היציקה של הקירות האלה היא נעשית בצורה קצת אחרת ושונה ממה שאנחנו מכירים ביציקה רגילה של בטון. העניין הוא שבתוך הבלוקים האלה יש לנו הרבה ברזל שבעצם נותן את כל הצורה לבטון, ויש הרבה חיבורים וקשרים בין הבלוקים עצמם. וכדי שנוכל להגיע עם הבטון עד הקרקעית, עד למטה, חשוב מאוד לעשות ולמלא את הבטון בכמה סיבובים. אז מה שהחבר'ה עושים בעצם, הם עושים מסביב לקירות וממלאים משהו כמו 2-3 פיט מלמטה. הם משלימים סיבוב שלם סביב כל הקירות, ואז הולכים בסיבוב השני ועוד פעם משלימים 2-3 פיט, וכך הלאה עד שהם מסיימים בעצם את כל הקירות וממלאים אותם עד הסוף, עד סופם. אחרי זה אנחנו נתקדם ונמשיך למלא את הקירות האלה בחוץ. הקירות האלה הם לא בתוך הבלוקים, הם בתוך פורם רגיל של הדיקטים. אתם רואים שהחבר'ה מסיימים לבנות אותם בינתיים, ויש להם בערך עוד שעה עד שהיציקה שם תיגמר ונתחיל לצקת בתוך התבניות האלה פה בחוץ. יש הבדל משמעותי בין סוגי הבטון שאנחנו יוצקים בתוך הקירות והבלוקים של ה-ICF לבין הקירות פה בחוץ. בתוך ה-ICF זה נקרא Normal Portland, זה בטון רגיל, Type 10, ואנחנו יוצקים אותו לתוך הצורות, לתוך התבניות האלה של הקלקר, ואין שום מגע בין הבטון לבין הקרקע מבחוץ. להבדיל מהבטון שאנחנו נמצא פה בחוץ, והבטון הזה הרי משמש אותנו להחזיק את הגובה של הקרקע בצדדים, וכשאנחנו נחפור ונמלא בעצם את הקרקע, הקירות האלה יהיו רובם מתחת לאדמה. והבטון שאנחנו משתמשים פה בשביל זה הוא בטון אחר, הוא נקרא SR, Surface Resistant, וזה Type 50, והוא מיועד לזה שהקירות יהיו מתחת לקרקע ולא יהרסו, והבטון יינזק ולא יהרס עם הזמן. עוד דבר שהייתי רוצה להראות לכם פה עכשיו, תסתכלו, יש פה על הקיר כמה ברזלים כאלה שיוצאים מכל מקום, ויש כאלה בכל מיני מקומות. זה דבר מאוד חשוב. פה בעתיד תבוא הקורה, במקרה הזה זאת תהיה הקורה של הכניסה לבית והמדרגות, יש עוד כמה מקומות ששם זה יהיה מחובר לקורות של הגראז' וכך הלאה. ומאוד חשוב לשים אותם בשלב הזה, אנחנו שמים את זה בשלב לפני הבטון, לתוך המסגרות האלה של הקלקר. וכשהבטון כבר יוצק, אנחנו גם קושרים אותם בפנים לברזל הקיים, כך שהבטון כבר כשהוא יוצק, כשכל זה יהיה קיר אחד גדול ושלם, זה יצא ממש מהקיר. יש עוד שיטה, יש כאלה שפותחים ומכניסים את זה פנימה, אבל זה קצת מחליש את הבטון. אם אין ברירה אז עושים את זה ככה, אבל כשיש אפשרות ואפשר להכניס את זה ממש בזמן, לפני היציקה, זאת הצורה הכי טובה לשים את החתיכות הברזל האלה שיחברו בעתיד למבנה הנוסף. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים פה, וכמו שאתם רואים, החבר'ה כבר חימו את הקירות, הם עכשיו עושים רק את למעלה של הקירות כדי שהפיניש יהיה חלק ונוח לעבוד איתו, ואנחנו רואים שעכשיו היציקה ממשיכה פה ממש לפנינו, והקיר החיצוני הזה, זה הקיר הזה שבעצם יחזיק את הקרקע מלהיכנס פנימה לתוך החצר הנמוכה הזאת שאנחנו מגיעים אליה מה-Walkout Basement. ואנחנו עושים את היציקה פה עכשיו, מה שלפנינו, כמו שהזכרנו, זה סוג אחר של בטון וסוג אחר של יציקה, בגלל שהתבניות שלהם אנחנו יוצקים הם אחרים. החבר'ה פה יוצקים עד הסוף, ואז כל אזור שהוא נגמר בעצם, אנחנו ממשיכים הלאה ויוצקים אותו עוד יותר גבוה. אז היציקה פה ממשיכה, ואתם רואים שהבחורצ'יק פה למטה מסתובב ודופק עם הפטיש על הקירות, בעצם מה שהוא בודק זה אם התבניות מלאות או לא. אנחנו שומעים לפי הרעש אם זה מלא או שזה ריק, והם יודעים ככה איפה להוסיף ואיפה צריך יותר בטון. אנחנו יכולים לראות עכשיו שהבחורצ'יק למעלה שם, עם משאבה, עובד עם מכשיר נוסף. זה בעצם ויברטור מיוחד לבטון, שמה שהוא עושה הוא מזיז את הבטון מצד לצד, וכך ממלא את כל החורים, כדי שכל מה שבסופו של דבר, כשאנחנו נוריד את התבניות, הבטון יהיה חלק ולא יהיו בו חורים ולא יהיו מקומות פנויים שהבטון לא נכנס אליהם. בשביל זה בדיוק הוא משתמש פה בויברטור עכשיו, בשביל לפזר את הבטון לכל הכיוונים. הייתי רוצה להראות לכם את הציוד המדהים הזה שאנחנו עובדים איתו פה. זאת משאבה שאתם רואים שם בהמשך. עלות משאבה כזאת היא בערך $1,000,000, ומה שהיא עושה, היא מגיעה ל-125 פיט מרחק, ובעצם נותן לנו את כל הבטון מרחוק שם, מהמשאיות, ממש לפה, לפינה של הקיר הזה שאנחנו יוצקים, שבלעדיה כנראה העבודה הייתה נורא קשה, אבל בזכות המכונה המדהימה הזאת יש לנו פה את הבטון לידינו, והעבודה נהיית הרבה יותר קלה ופשוטה.
אוקיי, אז אנחנו כמעט סיימנו פה להיום, אתם רואים שהחבר'ה כבר מתקפלים, הם עושים את הפינישים האחרונים לבטון, המשאבה כבר מתקפלת ומוכנה לנסוע, ובעצם זה היה יום ארוך וסיימנו הרבה הרבה עבודה היום. אנחנו נעשה הפסקה של בערך כשבוע, כי הבטון צריך להתייבש לפני שנוכל להמשיך לעבוד איתו, אז נעשה הפסקה קצרה בעבודות, ואז נוכל להמשיך להתקדם בעבודה. אני מקווה שאתם אוהבים את מה שאנחנו עושים פה בערוץ שלנו, ערוץ הנדל"ן של ויניפג, בפרויקט של בניית הבית החדש. תמשיכו לעקוב אחרינו, תעשו שייר, תעשו לייק, אתם יכולים תמיד לעשות סאבסקרייב ולקבל את העדכונים החדשים על הוידאו שיוצאים. יש לכם גם את הסימן של הפעמון, שאם תלחצו עליו תקבלו עדכונים על כל הוידאו החדשים שיוצאים, כדי שתוכלו לעקוב אחרינו ולדעת מה קורה בהמשך הפרויקט. אנחנו נתראה בפעם הבאה, להתראות.